זה לא... לא, זה. בוא. יש לי, אבל לא מגיע לפה. אנחנו מתקרבים לנקודה שבה יהיה צריך לעשות החלטה, וצה"ל ערוך ומאוד מוכן להחלטה הזו. אנחנו 8 חודשים תוקפים כאן, וחיזבאללה משלם מחיר מאוד מאוד גבוה. הוא העלה את העוצמות בימים האחרונים, ואנחנו ערוכים אחרי תהליך מאוד טוב של אימונים עד רמה של תרגיל מטכ"לי למעבר למתקפה בצפון. הגנה חזקה, מוכנות להתקפה, אנחנו מתקרבים לנקודת החלטה. הנה, זה נתפס פה, העגלה. המחצבה היא... מה קרה לדרך? מה קרה לדרך? חברי כיתת הכוננות. בסדר, אני מקריא לך, רד. סע. שמאלה. שמאלה, סע. תכף בשמאלי, שאני חולף אותו תכף. נכון, בסדר. אז אני מושך קצת לתוכו. שתיים, לפתוח לפני בבקשה.
תטיל. בערם. עכשיו עשיתי לך זום, אני אחזיר פה עוד מעט. הנה עכשיו עוד אחד. הנה, ראית? עכשיו איך נפל? הנה, עוד אחד.